בואי תשמעי למה אני ממליצה לשים במרחב המוגן בובה לכל ילד שלך. מחקרים בנושא התערבות להפחתת חרדה ומצוקה בקרב ילדים שעברו טראומה מראים לנו שדרך הטיפול בבובה הילד מטפל גם בעצמו. אז איך עושים את זה? נשאל את הילד איך הבובה מרגישה. בשלב הזה הילד ישליך את הרגשות שלו על הבובה. הילד יספר לנו שהבובה מפחדת מאזעקות, מטילים, אולי מתגעגעת לאבא, אולי קשה לה להירדם בלילה. כל פחד או חרדה של הילד יבואו לידי ביטוי כחרדה ופחד של הבובה. בשלב השני נבקש מהילד שהוא יטפל בבובה. אם קשה לה לישון בלילה כי היא מפחדת, נגיד לו שיחבק אותה וילטף אותה. אם היא בוכה, נגיד לו שישיר לה שיר. אם היא רעבה, יביא לה משהו טעים לאכול. הילד יהיה אחראי ואמון על הטיפול העיקרי בבובה. אז למה בעצם זה עוזר לו? כשאנחנו מטפלים באחר, אנחנו יותר אקטיביים ופחות חרדים. בדיוק כמו שכאשר את מטפלת בילד שלך, יש לך הרבה פחות זמן להתעסק בחרדות ופחדים. דבר שני, זה שזה פשוט מסיט את הקשב של הילד מהפחד והחרדה שלו לטיפול בבובה. דבר שלישי, זה שעצם העובדה שהילד משליך את הרגשות שלו על הבובה, מביא אותם לידי ביטוי, מאבד אותם, משיים אותם. רק לזה יש אפקט טיפולי בפני עצמו. על פי המחקרים הללו בקרב ילדים שעברו טראומה, בין 60 ל-70% מהילדים שנתנו להם לטפל בבובה כדרך טיפולית, הפגינו פחות חרדה ומצוקה ביחס לשאר הילדים. ככל שהילד מטפל יותר בבובה, ככה החרדה שלו פוחתת.